זאת שף, שף חנה, שף ררה, מעניינים. היום אנחנו עושים סושי. אז לעשות סושי, אני אקח את הדפי הצוף, דפי נוי, אני אשים קצת טחינה. טחינה, אני אשים גזר מגורד. אני אשים פלפל, אדום או צהוב, זה מעולה. אני אשים מלפפונים. וגם קצת נבטים. אני אקח את הכל ואני אגלגל. טייט, בסדר? עכשיו אני אקח טיפה מים. על האצבעות שלי, אני אשים פה ואני סוגר את זה. עכשיו אני אחתוך את זה פה. אני הרבה סושי, הרבה אנשים רוצים לאכול. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, וזהו. נשים את זה על הצלחת. לאכול עם תמרי, סויה תמרי זה סויה בלי גלוטן. רוצים לאכול את זה, להרגיש טוב, מלא עם אנרגיה. יום מקסים לכולם. תודה.